גברים, למה כל הזמן כשהאישה מבקשת ממכם לעשות כביסה, התיירות שלכם זה... אבל בייבי, אני לא יודע לעשות כביסה. לא כזה קשה. זה מדריך לאיך עושים כביסה לגבר. בשלב הראשון, אנחנו מחלקים את הכביסה לבהיר וכהה. לא כזה קשה. בשלב השני, אנחנו מכניסים את הכביסה לתוך המכונה. ממש ככה את הכל דוחסים. סוגרים את המכונה ומכניסים את האבקה בערך כמות של כוס פלסטיק. מכניסים את זה במקום שיש שתי פסים. ואיפה שהפרח מכניסים את המרכך. מרכך זה מה שנותן לנו ריח טוב לבגדים. נשים בערך כוסית מזה. סוגרים את המכונה ומפעילים אותה על התוכנית המתאימה. אפשר לשאול את האישה מהי התוכנית. והראה לכם, הכביסה מופעלת.